לפני שעות אחדות עדכנתי את נגיד בנק ישראל על השלמת ההיערכות של 1.0, הבנק הדיגיטלי בע"מ, ועמידת הבנק באבני הדרך שנקבעו ברישיון שניתן לו. הנגיד חתם על אישור להסרת כל המגבלות מרישיון הבנק. 1.0, הבנק הדיגיטלי בע"מ, קיבל בדצמבר 2019 רישיון להקמת בנק, שהיה מותנה בעמידה באבני הדרך שנקבעו ברישיונו. הליך ההקמה היה מורכב ומאתגר, שכן זהו הבנק הראשון שמוקם בישראל לאחר 43 שנה שלא קם פה בנק. הפיקוח על הבנקים עמל רבות בשנים האחרונות על יצירת התנאים והסרת החסמים שיאפשרו הקמה של בנק חדש בארץ. במסגרת זו נערכו שינויים רגולטוריים בהוראות הפיקוח. הפיקוח ליווה את הקמת לשכת שירותי המחשוב, הוקמה יחידת רישוי ובנקים חדשים שמלווה את הקמת הבנקים החדשים משלב הפנייה ועד להסרת המגבלות מרישיון הבנק ועוד. זהו נדבך נוסף וחלק ממכלול הצעדים שמקדם בנק ישראל להגברת התחרות במערכת הפיננסית. ליווינו ונמשיך ללוות את הבנק בעבודתו, נפקח אחר השתלבותו במערכת הבנקאית ונפעל לסייע לכל יזם אחר שירצה להקים בנק בישראל. זה ממש יום שמח עבורי כמפקח. עוד בנקים נולדים בישראל ותורמים לרווחת הצרכן ולסביבת התחרות.